ה-DNA לא הלכה. ישבתם בממשלה, נתתם לציפי לבני לדבר עם אבו מאזן, כשידעתם כנראה שלא ילך ושנתניהו לא ייתן לזה גיבוי. מה הפלן בי? מה הולכים לעשות? אני כל הזמן אומרת לאריה, לימין אין פלן בי. יש, ירדן היא פלסטין, למה אין? יש לנו. טוב, אנחנו ניתן לילד לענות על זה. צודק, אנשים צריכים... בשנות ה-80, אי בינתן ישב בכלא כשהוא דיבר עם ערפאת, אנשים צחקו עליו. ולכן אנחנו צריכים, כבר לוקח זמן לתוכנית לחלחל, ובטח לוקח לזמן בזירה הבינלאומית. אבל עכשיו שעולה...